בכלל הרווחת. ואתה יודע שלפעמים אם אתה קונה את 25 אתה מרוויח יותר ודווקא שם ירד, נגיד במאה ירד, ואתה אומר לא, לפעמים, אבל המאה עלה 30% יותר מה-25. אז איך נחליט? אין איך נחליט. ואתה יכול להגיד גם לפעמים לא הייתי משקיע בבורסה, הייתי מרוויח עוד יותר. נכון? הכל קיים. זאת האמת. מה אני יכול לעשות שזאת האמת? אז איך אתה יכול להסביר את זה? מה שאני עכשיו, עכשיו, רגע, עכשיו. אחד למאה. יחסית. אבל זה ברור. זה חייב להיות בסופו של דבר שיקול מסוים. זה מישהו שמסביר שזה בסופו של דבר. בקצה של ההחלטה, ייתן לי את הצעד. לא שגינו בין המסיע 6-7 שנים, ואז... אני רק רוצה לתת לכם בסיפור, מספרים סיפור על אחד שהיה איש השקעות מאוד טוב, ואני אספר לכם איך הוא הצליח. אז מה שמסופר זה שהוא לקח 10,000 עיתונים, ויש את זה גם היום כמובן. תכף תראו זה קם גמר, תראו את השכל שבדבר. הוא לקח 10,000 פרוספקטים, על חלק הוא כתב לקנות מניה מסוימת, על החלק השני הוא כתב למכור. חצי חצי, 5,000 למכור, 5,000 למכור. חילק 5,000 תיבות דואר למכור, 5,000 סבא, שמת הרי שישהו. אחר כך פתאום ירד נגיד. אז אמרו, אז אלה של למכור, אלה שאומר לקנות, אמרו תראה איזה דפוק הוא, אבל אלה של שאמר למכור, אמרו תראה איזה חכם הוא. עכשיו הוא הולך לאותם אלה של ה-5,000 שהוא הצליח, עכשיו חילק 2,500. עכשיו עוד פעם, לקח משהו אחר, אמר לקנות או למכור. ואז זהו כאלה שאמרו, עכשיו היה בסוף, וזה, זהו כאלה שאומרו, תראו, כבר 10 פעמים רצוף. אומר את התחזית מדויק. מה זה גייס את הכסף? חצי, כל פעם חצי. אבל תתפלא, זה גם עכשיו קיים. הבנק, מה הוא עושה? יש לו קרן נאמנות. הוא אומר, הוא דורג הכי גבוה בקרנות נאמנות מסוימות, אבל למה? יש לו שתי קרנות נאמנות, אחת שמשקיעה פה, אחת שמשקיעה בהפוך. תבין, ואז אם זה נפל, אומר לך, אתה רואה, הנה, השקעתי פה, אתה רואה, אני מדורג בגבוה. כן, אבל ההפוך שלך, אבל ההפוך שלך הפסיד אותו. אנחנו זקוקים לאינטראקציה הזאת. אבל זה הכל עבדו עליהם. אתה מגלת השיטה, אבא שלך. רגע, אבל לא, אבל שנדע, שגם עכשיו, אתה אומר, תראה, הנה, הבנק הזה והזה, הוא מרוויח. הוא מרוויח, אבל לא גילה, הוא עולה לך את אלה שהוא הפסיד באותו תקופה. רגע, מה אני בא להגיד? אני אומר לך שאפילו הבנק עובדה לא ידע. כן. אז איך התקבל החלטות? לא, זאת אומרת, אני רוצה... אני מסביר לך עוד פעם. אני רוצה שאתה תסביר לי את השאלה שלך. אם תסביר לי אותה, אתה תקבל את התשובה. מה זאת אומרת, איך לקבל החלטות? תסביר לי, מה האופציות? אם אני... מה אתה מצפה? אתה צריך להחליט. רגע, רגע, רגע. אם אתה רוצה ללכת לאילת, צריך לקבל החלטות. באיזה דרך להגיע לאילת? אם אתה רוצה לנסוע לתאילנד... לא, הוא שואל, אבל איך להחליט? אתה צריך לדעת, אני צריך לתאילנד, אני צריך, אין לי ברירה, אני צריך מטוס. אבל הוא שואל, איך להחליט? אתה בוחר. אתה רוצה לאילת, אתה יכול ללכת ברגל, אתה יכול לסדר אותו, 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 אבל הוא לא יודע איזה מטרה לקבוע לעצמו להשיג. הוא אומר, אני לא יודע אם לנסוע לתאילנד או לנסוע ליפן. אז הוא נמצא בבעיה. נכון, אז הוא שואל איך לפתור את הבעיה. עכשיו תסביר לי, אתה... לא, הוא אומר שאין לי בעיה. זאת אומרת, אם אני אבוא בגישה שאין בעיה בכלל. אבל אין בעיה, אם אתה לא רוצה להחליט. אין בעיה, אבל זה שיהיה בעיה של צטיעות. למה? שאין לי בעיה, אני לא אחליט בכלל, לא רוצה לנושא. אתה צודק. אתה גם צודק. רגע, שנייה, אתה אומר, מהצד שזה אחד, אז אני לא אעשה כלום. אז קודם כל גם לא תעשה כלום, זה גם טוב. דבר שני, בכל מקרה אתה בסוף עושה משהו. תסתכל, היום אתה מחליט החלטות? לפי מה אתה מחליט היום? תקשיב, אתה שאלת שאלה לפי מה להחליט, נכון? בוא תסביר לי רגע שנייה, בוא תסביר לי לפי מה אתה מחליט היום, ומה אתה מצפה שיהיה. לפי מה אתה מחליט היום? תמיד מחליט, מה שלפי דעתי יהיה יותר טוב. ולפי מה אתה, איך אתה יודע מה יהיה יותר טוב? שיקולים פנימיים שלי. אוקיי, נגיד עכשיו יש לך מניה לקנות או למכור, אתה יודע אם להחליט. חושב ש... אבל אתה בטוח? לא. ויש לך ספק אולי... אם הייתי חושב שתרד, לא... אבל לא, שאלתי אם אתה בטוח. לא בטוח. את זה איך אתה בסוף... אני לא רוצה להיות בטוח. מסכים לך שאני רוצה את העניין של ה... לא רוצה להיות בטוח. באמת? באמת, כן. אתה רוצה את העניין, אז כך תרוויח כסף, כל מה שזרוק בסוף החץ. זה לא קצת לי גרף. אבל אתה לא יודע מה יהיה מחר בגרף. ברור שיש גרפים. אתה לא יודע, אולי מחר פתאום יהיה גרף הפוך. מה אתה יודע מה יהיה מחר? ואולי בעוד שנייה זה ייפול, מה אתה יודע? אתה לא מבין שאם אתה עכשיו קונה מניה, זה אומר שמישהו עכשיו חושב שאתה יכול לקרוא אותה? לא, פה השאלה היא כמה אתה רוצה להרוויח. אם אתה רוצה להרוויח קצת, אתה יכול, יש שיטה לוגית שהיא בטוחה. אז תעשה אותה, תספר לנו שזה... אתה רוצה להרוויח קצת? אין כזה. אין כזה. אין כזה.
אם יש שיטה, אם יש שיטה להרוויח קצת, רגע, רגע, אם יש שיטה להרוויח קצת, אז יש שיטה להרוויח הרבה. כי אתה יכול את אותו שיטה לעשות 100 מיליון, ויהיה לך 100 מיליון. אבל עובדה שאף אחד לא עשה את 100 מיליון בשיטה. יש כאילו צמצום סיכונים כאילו. אתה אין צמצום סיכונים, זה גם צמצום אופציה להרוויח. נכון, אתה כאילו מודד את הגרושים של ה... לא, זה משהו אחר. אין שום דרך נוסחה להרוויח. אם היה, כולם היו עושים והיית שומע על זה. אבל יש נושאים שיש להם מחשבי על כאלה. לא נכון, אבל גם המחשב לא מצליח לחשב את כל השיקולים. הוא יכל לנבא שמחר ידווחו לך שהוא עשה פשע כזה ויפול. מה אתה מדבר? זה יפה, נדפים את יבא, שזה לא יורד. יש לך גם הפוך. שנייה. אותה סיבה שקלטה אפילו, תגיד, הריבית עלתה. אם המניה הספציפית עלתה, הוא אומר שבגלל שהריבית עלתה, אתה יודע. לפעמים המניה יורד, אבל שבגלל שהריבית עלתה זה יעד. הורים כלכלן, זה מי שיכול להסביר לך היום למה מה שהוא אמר אתמול לא היה נכון. כן, זה אף פעם לא. ככה זה עובד. כן, אבל עכשיו תסביר. אז כרגע אתה לפי מה אתה מקבל החלטה? לפי מה שאתה... אבל אתה בטוח שזה יותר טוב? לא. ובכל זאת אתה מקבל את ההחלטה, נכון? ומה אתה מצפה שיהיה? מה אתה רוצה שאני אתן לך איזה כלי? שמה עושה? שאיתו מה? שאיתו אתה בטוח שיהיה טוב? לא, אני הולך לכלי שאתה... כן, מה אתה מצפה? לא, מה אתה מצפה? שגם טוב ורע זה אחד. לא, אבל מה אתה רוצה? אתה אמרת שזה לא עושה לך לקבל החלטה. אני חושב שיהיה לי אומץ ללכת גם לכיוון הרע, ואולי סיכוי שדווקא הרע יהיה טוב. אני אוהב לפי השיקולים הפנימיים שלי, הקבועים. אז אתה לא הולך לכיוון הרע, אם אתה אומר אולי שם יהיה טוב. אלה שמשקיעים בה, אלה שנופלים, זה בגלל שהוא אומר, עכשיו אני מאמר שיהיה טוב. אף אחד לא אומר, יהיה רע, בוא הולך להשקיע בה. אני חושב שאני מציע לי. לפי דעת זה לא ילך, אבל יכול שכן. אני מראש חוסל את זה, כי אני חושב שזה לא ילך. אם זה ילך או לא ילך זה שאלה אחרת. אם זה ילך או לא ילך זה תלוי כמה תיתן לעצמך, אם כמה שתשקיע את עצמך. אם תשקיע 100% זה יצליח, לא תשקיע לא משקיע. נכון. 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 עכשיו עסק ממכר גלידה באתר תיקה, אין שם בני אדם. אם תשקיע 100% תרוויח גם שם. אתה תביא לשם את האנשים, תעשה טיולי על אתר תיקה פלוס זה. לא נכון, מה אמרתי? אם תשקיע 100%. אבל זה עניין אחר. אבל אם אתה תשקיע 100% באמת, אז אתה כבר תהיה מאושר גם בלי זה. אבל אם אתה גם משקיע 100%, אז כבר תשקיע 100% יהיה מושב בלי זה. אבל רגע, אוקיי, אז מה אתה מצפה? שמה? מה שאני נתתי לך? איך אתה מקבל החלטות? לא יודע. לפי מה אני מחליט מה לעשות? עכשיו אני אתן את הדוגמה שלך. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. בחרתי דוגמה שהכי טעים לי. אני רוצה לתת לך דוגמה. מה שהכי לא טעים לי. בחרת מה שהכי. רגע, אתה עכשיו. התשובה שאותי אתה רוצה להרוויח בטוח. לא בטוח. אני אין לך אותה. אני אין לך סיכולים. רגע, רגע, אתה שאלת אותי שאלה. אתה יודע מה? אני אדני פעם, אתה יודע כמה דברים אתם. יש איזה משהו יפה. רגע, רגע, רגע. לא, לא, רגע, שנייה, שנייה. ואז מה עושה? שנייה. כל הזמן לקח שקור. לא נכון, והוא יש לו במקצוע שלו, הוא לא יודע אם לעזוב או לא לעזוב. כל אחד שואל זה. לא מסתכל. בוא נגיד כך אותי לדוגמה. נגיד שמישהו שואל שאלה. אתה יודע, על סמך הניסיון הקצר שלך שאתה מכיר אותי, שכל שאלה אני יכול לתת לו שתי תשובות הפוכות, נכון? כן. איך אני יודע מה לענות? עכשיו מישהו שואל שאלה, אני יכול להגיד לו, תקשיב, אתה צודק, ואני יכול להגיד לו, אתה לא צודק, נכון? אז איך אני מחליט? כמו לשאול למה אלוהים החליט לשים פה כיסא, ואחר להבין שיהיה פה שולחן, למה החליט לשים פה כיסא? אז אתה מבין שזו אותו שאלה? אתה מבין שזה בדיוק משהו שאל בהתחלה, דומה לזה? תבין? רגע, חכה, נכון, רגע, עכשיו... רגע אחד. רגע אחד, רגע אחד, אתה מסכים איתי. רגע, תעצור, רגע, תעצור. אתה שאלת אותי שאלה... רגע, חבר'ה, בשביל זה יש הפסקה. עכשיו, אתה שאלת אותי שאלה מאוד ספציפית. שאלת אותי לפי מה אני מחליט. לפי מה אתה חושב שאני מחליט, האם להגיד לו את התשובה הזאת או להגיד לו את התשובה ההפוכה. אז אני אגיד לך לפי מה אני מחליט. יש, קודם כל... דבר שנקרא מטרה כללית. אני פועל לפי המטרה הכללית. עכשיו, זה כמו נגיד שאתה צריך להגיע לשם. עכשיו, אתה יכול להגיע מפה, אתה יכול להגיע משם. שניים הובילו אותך לאותו דרך באותו... עכשיו, אם אתה לא משוכנע שהם הובילו אותך באותו מהירות, באותו מאמץ, זאת אומרת, איפה אני אלך? אבל אני מבחינתי שמישהו שואל שאלה, אז קודם כל יש לי מטרה כללית. מטרה כללית זה אני רוצה לגרום, אני רוצה בסוף לתת לו את שתי התשובות שיבין שזה אחד. עכשיו, מאחר שזאת המטרה הכללית, אז זה לא משנה אם אני אומר לו קודם את זה או קודם את זה. בכל מקרה, גם אם הוא היה משוכנע בזה, בסוף צריך להסביר לו את ההפוך, אם הוא משוכנע בזה צריך להסביר לו את ההפוך. מה זה משנה איפה נתחיל? זה כמו להגיד שאתה לומד מילים באנגלית. זה משנה איזה מילה תלמד קודם. בסוף אתה צריך לדעת איזה, את המילות מפתח, אז זה לא משנה אם תלמד את זה, תמיד תוכל מהצלח, זה משנה איזה צד אתה אוכל קודם. תבין, עכשיו, אז תשאל, איך בסוף אתה מחליט?
לפי מה שאתה מחליט עכשיו, לפי אותו סיבה שאתה מחליט אם לשים את הכיסא ככה או ככה. אתה מבין? אלא מה? שההבנה שלי משנה את החוויה. רגע, אבל הודעת שתמיד יש את המטרה? אני ידעתי, ורציתי לשאול. אתה רוצה אז... רגע. לא משנה מה אני אעלה, לא? אני ידעתי שעכשיו השאלה תבוא, כן. ולפי מה החלטת שאתה רוצה את המטרה הזאת? נכון? תסביר את השאלה. בסופו של דבר זה מה שמוליך אותך. אתה אומר, כן, אבל לפי מה אני החליט את המטרה הסופית? אז התשובה האמיתית היא שבסוף, בסוף, בסוף אין לי מטרה, זה גם לא משנה. אין לי מטרה. אז אוקיי, אז גם אני אין לי מטרה. אז גם אני, אז לי, זה לא, אז אני נהנה מהמשחק, אני נהנה מהסרט. אז למה אני אעשה אבל? אבל גם לי אין מטרה, סתם, אם אני... לאלוהים אין מטרה. לא, לאלוהים יש מטרה. לא, איזה מטרה? אני הרגשתי טוב שלא עשיתי כלום. רגע, חבר'ה לך, שנייה. איזה מטרה? יש תכלית. לא, אתה תתרכז טוב. איזה מטרה יש לאלוהים? מה המטרה שלו? הנה, הוא יצא את המשחק. זה אומר ש? יש לו מטרה? יש לו... לא, תכבד את עצמך, אל תגיד דברים שהם לא נכונים. לא, אם הוא יצר, זה אומר שיש לו מטרה? איך יש לו מטרה? אולי הוא יצר בלי מטרה. אם יש לו מטרה? לא הבנתי, אתה באמת חושב שאם הוא יצר סימן שיש לו מטרה? מה, אם אתה עושה משהו... יש לי מטרה. תמיד. מה המטרה שלך? שאני יוצר משהו, יש לי מטרה. מה המטרה? מה כאילו המטרה? מה המטרה? כן, ומה המטרה שלך? מה המטרה? מה המטרה? מה המטרה שלך? לא, נראה לי שאלוהים הייתה מטרה. נראה לי שאולי הייתה לך שאולי הייתה לך. לא מתאמה הייתה. אה? אולי. תשאלו אותו למטרה בסוף. אני מסביר לך עוד פעם, יש פה שתי פרספקטיבות. בתוך הפרספקטיבה של הטוב והרע, אתה לעולם לא תצליח להגיד, זה יותר טוב מזה. אני רגע הצלחתי להבין שאתה אומר, לא יודע, זה הדבר האחד היחידי שאני יכול להגיד באמת. נכון. אני גם לא יודע כלום. וזה האחד היחידי לא מחייב. אבל הוא יודע שהוא לא יודע. תחליט הידע שלא נדע. אבל הוא יודע שהוא לא יודע. אם אני מסתכל, אם אני צריך למצוא את הדבר היחיד שאני יכול להגיד על כל הדברים, זה פסק זמן, אני לא יודע, אני לא יודע עכשיו. זה מצליח בך. נחזור, נמשיך עם ה... מה הבנת? אני לא הבנתי. סימן שאני הבנתי. מה כן הבנת? רגע. הוא התבלבל. עד שאני לא אבין שבדדליין אני צריך להחליט, אני אקבל את החלטה שזה לא הולך את הכי טוב לי. עוד פעם? תמיד אני אקבל החלטה שאני חושב שהיא יותר טובה לי. נכון. תמיד. אבל האם אתה מבין שההחלטות שלך הן אף פעם לא באמת מוחלטות? אני יכול להבין את זה, כן. אוקיי, תקשיב. תלמד טריק. בשביל זה יש הפסקה. אני כל הזמן בהקשב. לא, אבל אני מסביר לך משהו. בשביל זה, בשביל הייעוץ, הפסקה. עכשיו אתה דואג רק לעצמך. אתה בא, אלא סתם, מסביר משהו. לא, מהנימוס. הנימוס. הנימוס זה שבחוץ אחר כך. הנימוס. נימוס זה בשעת הנימוס. עכשיו אנחנו לא בנימוס. עכשיו אנחנו בנימוס שלא יהיה חוסר ריכוז. כן, אוקיי, דבר מההתחלה. תקשיב. תעשה טובה, תשאל את השאלה מההתחלה. בוא תשאל את השאלה מההתחלה. אם יש לי צומת רכים... אבל תשימו לב למשהו מעניין. אבל אני רוצה שתשימו לב למשהו מעניין. תעצור, שנייה. כשאני אומר לו תשאל את השאלה מההתחלה, הוא בעצם, אם תשימו לב, הוא בעצם ישאל את אותה שאלה.